שום דבר. כשאדם מפחד מאיזה בריאה, מאיזה אדם, מאיזה משהו, יש לו פחד, אז הוא נטמע ישר. בעיקר העבודה של האדם זה לא לפחד משום דבר שבעולם. לא לפחד לא מחיה רעה, ולא מליסטים, ולא משודים, ולא ממזק, ולא ממגפות, ולא משום דבר. אבל בד בבד כמובן צריך לשמור עצמו ולהיזהר, אבל לא לפחד. צריך להיזהר ולהישמר ולהינצל, לעשות את כל הדברים שרק אפשר, אבל לא לפחד, אסור לפחד. הפחד הוא תומת כל התומות, כי בפחד אדם מגלה שהוא נעלם, הוא לא יכול לדבר. הוא לא יכול להוציא את הדיבור החוצה. ושבן אדם יודע ומאמין שהדיבור שלו והעבודה שלו הוא לגלות מי הוא, איפה אני אוציא את מה שיש בי. בכל הדורות השטן שלח כל מיני שלוחים שיעקבו את הגאולה, שייצרו לצדיקים, שיעקבו את הגאולה, שלא יוכלו להתבונן, הקים ראשי שקר שילכו אחריהם, רק שלא יתקרבו לאמת. כי השטן יודע דבר אחד, ברגע שיתקרבו לדרך אמת, אין לו מה לעשות בעולם יותר. זה נגמר, כי מיד הסכין שלו, שהיא סכין פגום, שהוא הולך ושוחט איתה את הבהמות, הוא לא יוכל לשחוט אותה. למה? כי ברגע שיבוא דניאל וחניה משאל וזריה ויקחו לו את הסכין הפגום שלו, כי הם יתקנו את הדיבור. הם יכולים, רק הצדיקים יודעים איך לתקן ולבטל את התערובת של הבשר ואת החלב. רק החכם הגדול יודע להתיר ולדעת כמה יש בתערובת. וזה יודע רק החכמים הגדולים והצדיקים בכל הדורות, שידעו באמת איך לבטל את הכוח של השטן ולבטל את התערובת הזאת, לבטל את כל הערבוביה של הדין ושל החסד. ולכן רואים שכל מקום שהיה בו גם חסד וגם דין, היה מכות גדולות, כמו במצרים. עם ישראל הוא במצרים, היה דין, נכון? היה מכות. הקדוש ברוך הוא היכה במצרים, ומצד אחד, גם המצרים לפני זה היכו בעם ישראל. לכן באה להם מידה כנגד מידה. מה שהם עשו לנו, ככה הקדוש ברוך הוא עשה להם. אז היה דין, וגם היה חסד במצרים, כי הקדוש ברוך הוא החליט לגאול את עם ישראל. אבל מקום שהיה בו חסד ודין, היה מקום שהיה בו היזק. עד שבסוף יצאו ממנו לגאולה. זאת אומרת, בא משה רבנו, ראה חסד, שיש לעם ישראל אפשרות לצאת לגאולה, אבל ראה גם מצד מידת הדין, שהמצרים משבדים בהם, ומעבידים אותם. אז הוא היה צריך לעשות ברור בכל התערובת הזאת, להגיד לעם ישראל שאין בהם חס ושלום פגם, שיש להם תקווה, שיש בכל אחד אור שחלק אלוה ממעל. מי אתה אינך יודע? כל אחד אינו יודע מי הוא, מי יודע מי הוא. יש אדם שיכול לבוא ולהגיד, אדם יכול לדעת אבן ממה היא מורכבת, גרגיר חול, אתה יודע מה ההישגים שאפשר להגיע, מה המדרגות והעוצמות והמחשבות. איך הבעל שם טוב הקדוש היה אומר, יהודי הוא כמו כוכב, מפה הוא נראה קטן, אבל בשמיים הוא גדול. ומה שהשטן אומר, שאם ברגע שאדם מתקרב לצדיק אמיתי, מה זה צדיק אמיתי? צדיק אמיתי יודע להכיר את הנשמות ולגלות את האוצרות שתמונים בהם. הוא יודע איך להוציא את האוצר שיש באדם גלום וסתום בו, ויכול לבדות אותו ולהעלות אותו ממטה למעלה. כשעם ישראל היו במצרים, מה קרה שעם ישראל נקרא להם הים אחרי שהכל סגר עליהם? מה הם אמרו? אמרו שירה. איפה אומרים שירה? שירה בפה. רואים מכאן שכל מקום שהיה בו חסד ודין, זה גם דין המצרים רודפים אחריהם, אבל גם חסד שהיה נקרא לפניהם. אז היה פה גם קישור לפה, בחזרה. שוב קישר את זה הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר שלמה המלך, כל עמל אדם לפיו, שנגלה הכבוד של השם ברוך הוא על ידי הנבראים, ושיודעים, שאדם יודע את המדרגה שלו, שאדם מאמין ויודע שיש בכוחו להפוך את העולם, לשנות אותו, ושהוא עצמו, הוא עצמו במדרגה, והוא עצמו, השם ברוך הוא שמח בו, סס ואוהב אותו, ויש לו תקווה גדולה. וזה עיקר המלחמה שלו, עיקר העבודה שלו, ההסתכלות הזה. גילה, מה שידע דניאל, אני צריך לשמור על הפה, והעיקר של השמירה על הפה, אני לא נוגע בחסד ודין. אני רק מסתכל על הצד הטוב שיש בי. ברגע שאתה לוקח בצר בחלב, זה אדם שמערבב את הרע שיש בו, שהוא לוקח גם רע וגם טוב, אומר, טוב, מסתכל על הרע ודש בזה, ולא סס ושמח במה שיש בו, ולא שמח במדרגה שלו,
ולא שמח בתורה שלו, ולא שמח במצב הגשמי שלו, והוא חי כמו מת. אז הוא לוקח בשר ואוכל אותו בחלב. הוא מצד אחד מתפלל, הוא מצד אחד מאמין, מצד אחד מקווה לשם, זה החלב שיש בו. אבל מצד אחד הוא לוקח את הבשר, את כל הקושי, את כל הדינים, והוא מערבב את זה והוא עושה תערובת של בשר וחלב. ולכן שהשמה שהרבי מבולודניק אומר בשער ההתקשרות, שאין לך דבר גדול מזה, כמו שדברנו בשם הרבי מדינוב, שאומר שיש לאדם, הדבר הכי גדול שיהיה לאדם זה מתנה שהשם ייתן לו אישה, ושיזכה למצוא את הזיווג, ועוד יותר גדול מזה, שיזכה למצוא צדיק אמיתי ורבי אמיתי להתקרב אליו, שיוכל לגלות בו את כל האוצרות שיש בו, ויוכל להוציא אותה מכוח אל הפועל. ולכן בסוף, בסוף הגלות, בסוף הגלות, בעקבת הדמשיכה, בסוף השם ברוך הוא יפריח את האור, וכבר כולם יראו את האור של השם ברוך הוא. ואז כבר כולם יכלו להגיד שירה, יוכלו להגיד שירה לפני השם, וזה תהיה שירה חדשה, שאנחנו רואים בתפילה, לפני תפילת עמידה, רואים שירה חדשה שיבחו גאולים לשמחה הגדול על שפת הים. מה זה שירה חדשה הזאת? זה שירה שאמרו 60 ריבו שירה לפני השם בלי טעות, כולם פה אחד. זה לא כמו הלל, וקוף יוטט בפסחים, הגמרא אומרת, שהיה אומר את הלל וכולם חוזרים אחריו. כולם אמרו ביחד, אז ישיר משה ובני ישראל, כולם אמרו את השירה, ולכן אנחנו אומרים, שירה חדשה שיבחו גאולים לשמחה הגדול על שפת הים. כולם אומרים שירה חדשה. למה זה שירה חדשה? כי זה שירה שנמרה ב-60 ריבו כולם בפה אחד. כולם אמרו ביחד, שפה אחת, ברורה, ידעו כל תיבה, עם תינוקות שבמי אימן, שיכלו להגיד שירה, כולם אמרו ביחד שירה חדשה. זה נקרא שירה חדשה שיבחו גאולים. שאנחנו נזכה למדרגה הזאת, שכל השירה של כולם היא תהיה שירה חדשה. שכל עם ישראל אמרו שירה בפה אחד, ומיד שאומרים שירה חדשה בשחרית, או משירה חדשה, מיד סומכים גאולה לתפילה. ואז מתחילים את התפילה, את הדיבור, ויסמוך מיד גאולה לתפילה. המשמעות של לסמוך גאולה לתפילה, זה בדיוק כמו שהסברנו, שאדם מקשר את מה שיש בו, מקשר את הטוב שיש בו, מסתכל כל זמן זה הסתכלות על החיות שיש בו, על התקווה שיש בו, על מה שיש בו, על המדרגה שלו. אין דבר כזה לבוא ולהגיד יהודי חד ושלום פסול, פגום, רשע, לא שווה שום דבר. חייב האדם להילחם בזה ולדעת שזה עבודת השם הכי גדולה. חייב להסתכל ולהתבונן בזה ולחשוב על זה ולהירא מזה ולפחד מהשם, לפחד מהשם בפחד הכי גדול על זה שאתה מערב בשר וחלב. אתה עושה את התערובת הזאת ואז אתה חד ושלום נכשל במאכל איסור. כי כשאתה תוציא את הדיבור החוצה מהפה, אז הדיבור הזה לא יהיה בדיוק כמו שצריך, כמו שהיית צריך להגיד אותו. כי היית צריך להגיד אותו והרחילו ורחימו לפני השם, ועכשיו אתה לא אומר אותו כמו שצריך. לכן, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולם להתבוננות הזאת, למחשבה הזאת, שכל אחד יסתכל, להגיד בשבילי נברא העולם, להרגיש שכל אחד לעצמו הוא יקר ויחיד ומיוחד, ואין שררה ואין גברות לפני המקום ברוך הוא. כל אחד במיוחד בעוצמה שלו, בהתבוננות שלו, במחשבות הייחודיות שיש לו, בעוצמה שלו, כמו שהבץ מסביר שיכול להיות אדם שקול יותר מאלף איש לפי רק מחשבה אחת. מחשבה שלך יכולה להפור אותה, תהיה שקול. כשאדם הולך לבית החיים, אז הוא צריך לברך, אם הוא לא ראה 30 יום, הוא מברך על בית החיים את הברכה. בקבר רבי שמעון בר יוחאי לא מברכים את הברכה הזאת. למה? כי אתה גם יודע כמה מספר כולם. זאת אומרת, יודע מספר כולכם, איך אתה תגיד על הקבר רבי שמעון, יודע מספר כולכם בזמן שאתה גם יודע שהוא ורבי אלעזר בנו שלו. אבל מקום שיש בו בית החיים, צריך לברך, כי לא יודעים כמה יש. רק הקדוש ברוך הוא יודע, אבל מה זה יודע מספר כולכם? שהקדוש ברוך הוא יודע כמה פלוני ופלוני שקול בעם ישראל. זה יודע מספר כולכם, כמה זה? זה שקול כ-500, זה שקול כ-300. זה שקול כ-1,000, זה שקול כ-50,000. ולכן אומרים, ויודע מספר כולכם, רק הוא יודע מספר כולכם. הוא יודע כמה כל אחד ממכם יש לו ביוקר ובשווי, לאין שיעור. רק השם ברוך הוא יודע. אני רצון שקדוש ברוך הוא ייתן לכולכם הכל השפע והשפעות טובות.
להתפלל השם, לבקש ממנו, לעורר תמיד רחמים על הנשמה, את מחשבה על הרחמים, שאדם חושב, לעורר את הרחמים של השם על הנשמה, לעורר את הרחמים של המסביר אדמו"ר הזקן בתניא, שבכל הפרקים תראו, שבעל התניא מנסה להפריש את האדם מהאיסור מהרע, ולגלות לו למעשה את המדרגה של הצדיק. אבל הוא לא אומר שאתה צדיק. ראיתם את המדרגה של הצדיק, הלוואי נהיה בינוניים, כל ימי חיינו זה להיות מדרגה של בינוני, שלא חטא. מדבר על צדיק, זה אדם שאין לו שום סור מרע, שום מחשבה על רע, נקיות במחשבה שאין כדוגמתה. הוא מסביר שבן אדם צריך לפרוש מהרע, אבל תדע את המדרגה שלך, תדע מי אתה, תתבונן. וצריך כל כך הרבה מחשבה לעורר את הרחמים של השם, רחמים על הנשמה, לעורר רחמים עליה. וכמה השם ברוך הוא סס ושמח בכל אחד יודעים בדור השפל הזה, להרים את העיניים לשמיים אחרי כל כך הרבה שנים, שכולם דור קשה ויש כל כך הרבה ניסיונות, וכולם מתאמצים לקדושה, מתאמצים לתורה, ומתאמצים לתפילה, ומרימים את העיניים לשמיים. ויש קושי, ויש ניסיונות, ובתוך התורה, ומתמידים, זה אשריכם ישראל, אין למעלה מזה. אין לזה, זה בני בכורי הוא, זה העם שלי. ככה השם ברוך הוא אומר, זה סס ושמח בכל יהודי שנעתק לקודש ומתפלל אליו, ומרים את העיניים אליו, ומי יודע כמה יוקר יש בכל אחד? מי יודע, זה פחד, פחדים, נורא נוראות. נורא נוראות. ולא סתם החומרה בלשון הרע שהוא הכי חמור, כי הוא מתגלה בפה, וחל שלום מתגלה כשאדם מבזה את מה שהשם ברוך הוא נתן, את הנשמה, את חלק אלוה, שזה חומרה. יהיה רצון שיהיה לנו הרבה השפעות טובות. זה אתה תשמע שנזכר בשמחות של כולם, לראות את השמחה של כולם, לראות איך כולם עולים, פורחים, מתעלים, נושאים, לראות כולם ישועות.